קצין בכיר בצבא, סיירת משהו מיוחדת, נכנס לרב חיים קניבסקי. אומר לרב, יש לי שאלה. מה השאלה? אומר לו אותו קצין בכיר, תראה, אני יש לי עכשיו מבצע מיוחד שאתה יודע עליו עכשיו, והרבה לא יודעים עליו. הוא בדעה על מה לא יודעים מה המבצע הזה. מבצע, נכנסים לעומק, לא נגלה לכם גם לאן לעומק, אבל יש פה סכנה מאוד מאוד גדולה. עכשיו יש לי חיילים שהם אבא לילדים, בעל לאישה, ויש לי חיילים שהם רווקים. את מי לשמוח למשימה הזאת? את האבא או את הרווקים? אם נשלח את האבא ובר מניין חס ושלום יקרה איזה משהו, אז פה יש פה אלמנה, יש פה יתומים. אם נשלח את הרווק, אז צער להורים, צער עצום, אי אפשר לתאר ולשער, אבל עדיין אין פה אלמנה ויתומים. מה עושים? מורי ורבותיי, אמר לו רב חיים קניבסקי לאותו קצין בכיר בצבא, תשלח את הבעל, תשלח את האבות. אמר לו, כבוד הרב, דיברנו, יתומים, אלמנות, למה? אמר לו, תראה, כל המבצע שלכם תלוי במה? תלוי בדבר אחד. כל המבצע שלכם תלוי בתפילה. לרווק, יש לו נכון את האמא, את האבא, את האחים. אבל למי שהוא נשוי, יש לו גם את אשתו, גם את חמיו, גם את חמותו, גם את הילדים, גם הרבה יותר סובבים. כמובן שהכל תלוי בתפילה, תשלח את הבעל. מורה ורבותיי, תראו מה זה ראייה של תורה, כמה אנחנו יש לנו את התפילה הזאת 3 פעמים ביום, ואנחנו לא מנצלים את התפילה. מורה ורבותיי, חזקיהו המלך, היה לו ספר של כל הרפואות שבעולם. הולך לתל השומר, הולך לבלינסון, מקים את כולם. שם אותו בגניזה, ריבונו של עולם, שם אותו בגניזה, לך לתל השומר, אני מוכן לקחת אותו. תן לי להוציא אותו מהגניזה, כך אומרת הגמרא. 6 דברים עשה חזקיהו המלך במסכת ברכות דף י'. חלק הסכימו איתו חכמים, חלק לא הסכימו. אחד הדברים שהסכימו, שם את הספר של הרפואות, של כל המחלות, גם של הקורונה, של כל המחלות, שם בגניזה. ריבונו של עולם, אומר השיב במקום, אתה יודע למה? כדי שיבקשו רחמים ממי שהרחמים שלו, שלא יבואו לחזקיהו המלך, שלא יבואו לאהוד מולי, בוא, תרפא אותנו. לא! פלל למי שהרחמים שלו. מורה ורבותיי, תארו לעצמכם ילד קטן, חלה בר מינן, לא מצאו לו מזור ותעלה. באה אמא, באה אבא, בוכים לחזקיהו המלך, נופלים לו על הרגליים. אומר להם, שמתי את זה בגניזה, אני לא מוציא את זה. יש כלל בהלכה, אפילו ספק פיקוח נפש דוחה שבת. דוחה שבת, שבת החמורה, ספק פיקוח נפש, נפל בניין. אתה לא יודע שמה יהודי או גוי, מחללים שבת. למה? ספק. איך חזקיהו המלך פה, שזה ודאי פיקוח נפש, אומר לא, הספר של הרפואות נמצא בגניזה, אני לא מוציא אותו. איך הוא עושה דבר כזה? אומרים חכמים, מכאן תלמד מורה ורבותיי, שתפילה זה לא דבר שמוטל בספק, שאם לא כן, אין לזה הסבר אחר. אם אדם מתפלל, אבל רק לקודש בריחו ושכינתה, לא לעוד אנשים, ישירות לבורא עולם, ודאי וודאי, מורה ורבותיי, שקדוש ברוך הוא יענה לו. הנכד של רב חיים קניבסקי היה כנס של לב לאחים. אמרו לו, תגיד לנו, מה הסבא יעץ 30 שנה, הוא יעץ עצות לעם ישראל. 30 שנה, מסר נפשו וגופו לעם ישראל. איזה מילה, איזה עצה, הוא נתן להכי הרבה לעם ישראל. אמר להם, אם היה לי מחשב, אם היה לי איזה תוכנה, שהייתי יכול ללחוץ על כפתור, והיה יוצא משם, מורי ורבותיי, המילה שהכי הרבה שהוא אמר לציבור הרחב, לקהל עם ישראל, זה תפילה, להתפלל. תפילה להעניק יתוף, ולפני השם יספוך פשחו. הבעיה שלנו, שאנחנו לפעמים מעבירים את התפילה דרך מנהל הבנק, דרך זה שנותן את כל האישורים, כן, של העירייה, וכן על זה הדרך. אבל אם אנו מתפללים, רחמנא לי בבית, רק להשם, ובוטחים עליו, יאהב על השם, אשריך על השם יאהבך, לא על מנהל הבנק, לא על העירייה, לא... אם זה רק על השם, מורה ורבותיי, ודאי וודאי שהיינו נושאים. יש תלמיד של חתם סופר, המצב שלו היה בחירה, הגיע כבר למצב לא טוב בבית. אשתו אומרת לו, תראה, אתה תלמיד חכם, יש לך יורה יורה, יש לך תעודות, לך תהיה רב באיזה מקום, תהיה משרה, למה אנחנו צריכים למות ברעב? לך תפעל, תעשה משהו עם עצמך. אמר לה, בסדר. היה עיירה פלונית, היה שם 2 מועמדים, הוא ועוד פלוני. ניגש למה המועמדות הזאת, מורה ורבותיי, הלך לרב שלו, חתם סופר, חתם סופר, רק היו חתרואים את החתימה שלו, כולם קוראים ומשתחווים. אחים יקרים, ניגש לחתם סופר,
אמר לו, כבוד הרבה, כבוד הרבה, במטותא מינייכו, ככה וככה המצב בבית, אישי בוכה לי, תן לי המלצה, תן לי המלצה, תרשום לי, שאני בעזרת השם, אני אבחר, תרשום לי המלצה. כתב לו המלצה, לא יאומן כי יסופר, המלצה מאוד מיוחדת. מכל הלב, אהב את התלמיד הזה, משהו. אחרי שבועיים, היה את המועמדות, מי נבחר? זה שכנגד, ריבונו של עולם. אותו אחד לא תלמיד של החתם סופר ולא דומה לו. תלמיד של החתם סופר לא נבחר. שאל אותו החתם סופר, תגיד לי בבקשה, סליחה, התלמיד שאל את החתם סופר, כבוד הרבה, למה הוא נבחר ואני לא? אמר לו, תראה, אתה שמחת על ההמלצה של הרב שלך, של החתם סופר, אבל הוא לא היה לו המלצה. היה לו ספר תהילים של דוד המלך. הוא לקח ספר תהילים והוא התפלל לבורא עולם, בורא עולם, אני גם צריך פרנסה. בכאלה תחינות, בכאלה בקשות, כנגד תהילים כאלה, כנגד תפילות כאלה, שום המלצה של אף רב בעולם לא יעזור. מורי ורבותיי, דקה אחרונה, אחי טס לאומן לפני 5 שנים. היה חמשוש, חמישי, שישי, שבת. אחים יקרים, ביום שלישי הם נחתו שם. יום שלישי הם נחתו באומן, באו פוטין וחבריו האוקראינים, זה עוד לפני המלחמה, ריססו אותם, כמה קריאת גתים, כולל החיים, מושב נקשילה את קריאת גת, מושב שחר, לא משנה. ריססו אותם, מה זה אומר ריססו אותם? היה להם את המפתח של החדר שהם הזכירו להם, וריססו אותם, לקחו להם את כל מה שהיה להם. אומר לי, אחי, בבוקר קמתי, לשים את הקרוס ברגליים, עוד לא הספקתי להוציא את זה מהמזוודה, לקחו גם את הקרוקס. טוב, מה עשית? אומר לי, יהוד, הלכתי לחבר פלוני שפגשנו חולצה, הלכתי לאלמוני גופיה, לזה גרביים, לזה נעליים, עד כדי כך. הוא אומר לי, יהוד, שחזרנו, אותו חבר שהחזיר אותי מהנמל תעופה, הגענו לבית של ההורים, קיימתי בעצמי של נעליך מעל רגליך. הורדתי את הנעליים, אמרתי לו, thank you very much, תודה רבה על הנעליים. אני הולך במדרכה של ההורים יחף, נכנס לבית של ההורים, חזרתי ערום. אמרתי לה, אחי, תגיד לי בבקשה, תגיד לי בבקשה, אחי היקר, כולם שרים עופה לאומן, עופה שכונה, עפת עד לשם, טסת לאומן, לא יכלת ללכת לציון להתפלל? לא יכלת ללכת לציון להתפלל שיחזיר לך את המזוודה? רבי נחמן מחיי מתים. אומר לי, יהוד, נראה לך באמת שלא הלכתי להתפלל? הלכתי לציון, לקחתי תיקון הכללי כזה גודל, כמו תיקון קוראים, הלכתי לשם וצעקתי צעקה גדולה ומרה, עד שרבי נחמן כמעט קם מהקבר. מוריי ורבותיי, אמרתי לו, תגיד לי, ולא חזרה המזוודה? הוא אומר לי, אתה חושב שהמזוודה לא חזרה? היא חזרה, אבל ריקה. מוריי ורבותיי, המזוודה חזרה, אבל ריקה. צריך לדעת בתפילה שאדם צריך לפרט, תהיה מעצב. אני למשל רוצה עכשיו חדר ליבוד 100 מטר, ארונות פה, מיטה פה, גם עם שירותים, מקלחת צמוד. בתפילה תהיה מעצב, תפרט על כל צעד ושעל. יש בליקוטי מוהר"ן, אין לי זמן עכשיו לדבר על זה, כן, בליקוטי מוהר"ן שהוא מדבר על דבר הזה, שעל כל דבר הכי קטן צריך לבקש מאבא שבשמיים. ונסיים בשלמה המלך. שלמה המלך אומר במשלי פרק ג', בכל דרכיך דעהו והוא ישר רוחותיך. אומר הבן יונה במקום, בכל דרך דעהו, יש כאלה שמתפללים רק על דברים גדולים, אבל דברים קטנים, חנה וכיוצא בזה, כיסא ביביע עומר, לא מתפללים. אומר, בכל דרכיך, גם דבר קטן כגדול. נזכה בעזרת השם להתפלל לקדוש ברוך הוא, רק לקדוש ברוך הוא, ויקבל את תפילתנו ברחמים וברצון, אמן ואמן.